נמצא עכשיו בקישן היב, אבל ידע הרבה הלוך ושור שם. שלום. הרב אסמן, ועוד מעט נדבר איתך גם על הכותרת שלנו על המסך, אבל תחילה איזשהו עדכון שלך, מאמצי, בעצם מאמצי החילוץ שלכם נמשכים גם, גם בימים האלה? כן, היום בעזרת השם אמורים להגיע, אם אני לא טועה, מהאוטובוסים שאנחנו מוציאים, שמתעסקים בזה, הרב אסמן, שזה אבא שלי, עם גרגורי לוגווינסקי, ועם ראשי הקהילות, אמורים להגיע היום, אם אני לא טועה, 9 אוטובוסים מלאים מרחבי אוקראינה, ואנחנו מקבלים אותם עכשיו, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם כל הקהילות במולדובה, שלא יישאר אף אחד ברחוב. ואנחנו מנסים מהיום, אני מאוד מקווה שמהיום יתחילו באמת להנפיק יותר ויזות ולהנפיק אישורי יציאה לישראלים שפג תוקפם של הדרכונים שלהם. אתה אומר מהיום, ויש פה מה, ביקורת מרומזת על זה שלא עושים את זה מספיק, לא עשו את זה מספיק בימים האחרונים? מדינת ישראל ממש ישנה עד אתמול, יותר נכון עד שלשום בלילה, ישנה פשוט במוצאי שבת, היה לנו זום ריק לחלוטין עם הפרויקטור שבנט, אני הבנתי, קבע אותו, שהוא יהיה הפרויקטור, ובמשך עשרות דקות, אני לא מגזים, ישבנו כל אנשים שבאמת עסוקים מדקה לדקה להציל אנשים, והוא הסביר לנו שאנחנו צריכים לבנות גוגל דסק, לרשום רשימות, מה שאנחנו עושים כבר 16-17 יום היום, כן? הוא ניסה להסביר לנו מה צריך לעשות, התקשו אליי, הוא הסביר לנו שאנחנו צריכים לעשות רשימות לאלה שיוצאים מאוקראינה. כן, שומעים אותי? כן, אנחנו איתך כל הזמן. כן, כן, שאנחנו צריכים לעשות דברים כדי להוציא אנשים מאוקראינה וכו', כשאנחנו מנסים להסביר לו שאנשים כבר נמצאים במולדובה, ומה שצריך לעשות באוקראינה אנחנו יודעים יותר טוב ממה שהוא רוצה להסביר לנו, אנחנו עושים את זה יום-יום. ואז הוא פשוט מנסה למרוח אותנו כמו כל מיני, את יודעת, אנשים שלא ממש... הפרויקטור מנסה למרוח אתכם, וגם יכול להיות שהוא לא כל כך מבין את הדברים עדיין? לא. לא, לא, אני אסביר לך, אני לבד פליט, אז אני יכול להבין מה קורה. הוא יושב, מסביר שביום ראשון, שני, זה היה במוצא שבת, דיברנו, ראשון, שני, נדבר, נחליט, מי יעשה, נעשה חמל משותף, ואנחנו מנסים להסביר, לא צריך את העבודה הזאת, את זה הייתם צריכים לעשות לפני שבועיים. היום אנחנו צריכים להוציא יהודים ואזרחים ממולדובה, שישנים יותר בתנאים באמת גרועים, על הרצפה. אנחנו מדברים על זה שאין צעירים גברים, לדוגמה. זה אומר שיש לנו או נשים, גברים זקנים, או נשים ונשים וילדים. וכולם ישנים, אנחנו מדברים רובם על הרצפה, על מזרונים. תודה רבה לקהילות פה ברשות הרב זלצמן ואלכסנדר בלינסקי. בזכות הקהילה היהודית במולדובה ובזכותכם, אנשי חב"ד, הצלחתם בעצם לסייע לאנשים, אלא גם להציל אותם וגם לספק להם תנאים, בזמן שהמדינה עסוקה בגוגל דוקס. כן, בדיוק ככה, בדיוק ככה. ואני אומר לך באמת בכאב לב, אני בשבת בבוקר, שלחתי 51 יהודים תיאורים, אני מדבר משני הכיוונים, שלחתי אותם, את לא תאמיני, ואני ממש רוצה לפקוס שאני אומר את זה, לגרמניה. למה? בגלל שמחכים להם בלי שום תנאים, עם דירות ללא תוקף לכמה זמן, עד שתצליח להגיע למצב שאתה יכול לחיות, נותנים לך כסף ראשוני, ומה שאין כן, לדבר ראשון, להגיע לישראל, עושים לך את המוות, אתה מגיע לישראל. אתה מדבר, הרב אסמן, רק נחדד את זה, אתה לא מדבר על פליטים, או אנשים אפילו שיש להם איזושהי זיקה לקרוב משפחה, או לחוק השבות, אתה מדבר על יהודים. יהודים שהמדינה לא נותנת להם מענה. אני לא מדבר עכשיו על אישה שהבת שלה לא יהודיה ונשויה לישראלי. אני מדבר על בן אדם, לדוגמה, אני אתן לך אתמול, הגיע אליי אבא ובן שהם יהודים, ב-100%, ויותר מזה, הבן נכה, ואני הייתי צריך לשים אותו על הרצפה אתמול לישון.
למה? בגלל שהקונסולים לא יכלו לעזור. ובמוצאי שבת, אחרי השיחה הגרועה הזאת עם הפרויקטור, שלא נתנו לנו לדבר, והוא באמת סליחה על המילה, פשוט דיבר אוויר על שום דבר, אני לא הצלחתי להזיק מעמד ופשוט יצאתי עליו מכל מה שהיה לי בלב במשך השלוש שבועות כמעט, שבועיים וחצי. אנחנו יצרנו קשר עם יוסי דגן ועם יעקב חגואל, יושב ראש הסוכנות היהודית, שבאותו דקה שביקשנו שישלחו לנו נציגים, אני יכול להגיד לך שאתמול כבר בלילה הגיעו הנציגים הראשונים, ואני מאוד מקווה שהיום מ-12 בצהריים, בעזרת השם אנחנו מדברים כבר על, אם אני לא טועה, על שישה נציגים שכבר מתחילים היום להנפיק, והזמנתי אתמול בלילה, לא אני הזמנתי, אני ביקשתי שיזמינו לנו כבר מטוס ראשוני מיישי, להוציא את המאה, לא רוצה לשקר, 140 איש הראשונים, אם אני לא טועה, שיוצאים כבר היום ב-2 בלילה, בטיסות שלא אלה שישראלים או עברו את הקונסוליה, אלא אלה שיעברו מהיום כבר, הבנתי שעושים את זה איכשהו מהר, תביא זאת to go איכשהו. טוב, הרב יואל אסמן, מה נגיד? נגיד כמובן שוב תודה על העבודה שאתם עושים. אנחנו כל הזמן מדברים על זה שישראל מסייעת לאנשיה בעולם, אבל בעיקר באוקראינה, אבל צריך להגיד, שום דבר. זה ישראלים, ישראלים, זה אנשי חב"ד. גם ישראלים, יש 70 ישראלים תקועים עם דרכוני פג תוקף, זרוקים על הרצפה. 70 ישראלים. טוב, העיקר שיש פרויקטור, לא? בנוסף לכל התפקידים האחרים. צריך לעמוד בתור. יש לנו הרבה עבודה לשגרירות כנראה פה. כן, טוב, הרב יואל אסמן, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. בהצלחה.